עושים טוב לשבת עם מאיה רובין. ובפינת האומן שלנו היום יאן קינה, שלום לך. שלום. יאן הוא משורר, מתרגם וחוקר תיאטרון עברי. איזה תענוג וככה תשבוכת של, של כל הדברים, דברים משובחים ככה יחדיו אתה עושה. אתה בכלל נולדת בגרמניה ועברת לישראל? נכון, נולדתי במזרח גרמניה, בדרסדן. ולמה עברת לישראל? כל מי שעובר לישראל, זה קרן אותי. זה קשור ללימודים. סיבות אישיות. למדתי לתואר שני בעברית בירושלים ולתואר שלישי. כן. ואז החלטת להישאר. החליטו בשבילך. לא, כן, זאת הייתה החלטה, כן. הבנתי. אתה לאחרונה תרגמת את הספר של מתי שמואלוף, בגדד חיפה ברלין, נכון? נכון, אז בוא ספר לנו ככה בכמה משפטים על הספר הזה, ואיפה אפשר למצוא אותו, אבל ספר לנו ככה למה עשית את זה, ומה בספר הזה בעצם מניע אותך, הביא אותך לעשות את זה? זה הרבה שאלות. אז אולי אני מתחיל בכך שהספר הוא מבחר של 40 שירים שמתי שמואלוף בחר משישה הספרים שהוא פרסם כבר בעברית, וזה לפעם הראשונה ששירים שלו פורסמים בגרמנית, במול גרמני, שהוא פרסם את השירים שלו ואת התרגומים שלי במהדורה דו-לשונית. כך שגם הישראלים בברלין יכולים ליהנות ממיטב השירים שלו, וגם הגרמנים שעדיין נמצאים בגרמניה יכולים גם לקרוא את השירה של מתי. מה הכי תפס אותך, מה הכי הניע אותך לעשות את הפרויקט הזה איתו? כחוקר, אני חוקר בין היתר ספרות יהודית גרמנית בפלסטינה ובישראל, כלומר מ-33 עד היום. ושאלתי את עצמי אם יש תופעה גם כמו של היקף שכתבו, שהמשיכו לכתוב בגרמנית ואז עברו לעברית, כמו פאגיסטן פאגיס או יהודה עמיחי, אם יש כאן תופעות כאלו היום שבין הישראלים שעברו מברלין, האם יש שם אלו שהמשיכו לכתוב בגרמנית? כמובן, תומר גדי הוא דוגמה מאוד מפורסמת, הוא כתב ספר שלם שנקרא Broken German, בגרמנית שהוא קצת... אז בעצם החוקר שבך עשה את זה, נכון? אנחנו, פשוט אנחנו צריכים להתקדם, אז אנחנו מבינים את עיקר הדברים, אבל זה אומר שמבחינתך החוקר שבך רצה... להבין את המשמעות של ה... דרך הספרייה העברית בברלין הגעתי למתי שמואלוף, והוא שלח לי שיר שהוא כתב בגרמנית, אבל באותיות עבריות. וזה מאוד מעניין אותי, השם איכטר יודנביכר, וזה בקצרה. כן, יפה. טוב, אנחנו לא שומעים כל כך טוב, ואנחנו צריכים להתקדם. שומעים... אז באיזשהו שלב, מתי בעצם אמר, טוב, תרגמת את השיר שלי בשביל... הרצאה שלך בשביל מאמר, אז אולי תוכל לתרגם גם עוד כמה שירים. וככה זה התגלגל. יפה. כן, בדיוק. טוב, אז אתה בפינת האומן שלנו, משהו טוב שקרה לך השבוע? משהו טוב שקרה לי השבוע? בשלוף. איך? כן, כן, ככה מעולה, בשלוף, כן. גיליתי דרך חדשה להתנשק עם אשתי. מקסים, איזה יפה זה. אף אחד לא אמר, רוצה לחלוק איזו דרך? אפשר לתאר את זה או שזה פשוט צריך לעשות את זה? אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מתנשקים, אנחנו לגמרי מזניחים את האף שלנו. ויש שם אזורים מאוד מאוד רגישים ומעניינים. מקסים. יפה, ולמי תרצה לאחל שבת שלום? יאן, אנחנו ביום שישי ברדיו ירושלים. כמובן לאשתי, נעמה, ולכל רחבי, לכל קהל המאזינים. מקסים. אז לנעמה שבת שלום, ואיזה כיף שאתם ככה מגלים אחד את השנייה, וזה מקסים, ושתמשיכו כך, ונראה לי שבתור חוקר אתה תמשיך לעשות את זה. ושתהיה לכם שבת שלום, הספר שתורגם על ידי יאן קינה, של מתי שמואלוף, בגדד חיפה ברלין, עכשיו אפשר למצוא אותו. תודה רבה לך שהיית איתנו, ושבת שלום, יאן קינה. תודה רבה, שבת שלום.